אני אביגיל דימן, בעלת מועדון הכושר בי פרי שבחיספין רמת הגולן. אז גם אם אתם רחוקים מאיתנו, תישארו איתנו כי זה מתאים גם לכם. היום האימון מתמקד בצורה של סטים וחזרות, למי שאוהב לעבוד ככה. אנחנו בבית עבדנו עם משקל גוף של הילדים שלנו, סקופ רציני, המאמן שעשה את האתגר בטן הוא בעלי, אז אתם תזכו לראות אותו שוב פעם באימון היום. ככה כמה הסברים שתוכלו להתאים את זה לצורה שלכם, שמתאים לכם לכוח שלכם. כל סופר סט, יש לנו 3 סופר סטים, כל סופר סט מורכב מתרגיל א' ותרגיל ב'. אתם תעשו תרגיל א' ותרגיל ב' לסירוגין בין 3 ל-4 פעמים, תלוי בכוחות שלכם, וכל תרגיל, תרגיל א' ותרגיל ב', יקבלו כל פעם בין 8 ל-12 חזרות, שוב, תלוי בכוח שלכם. עוד אופציה, לא חייבים להשתמש בילדים, למרות שהם נורא נהנו מזה ובילינו שעה בחוץ ביחד. אפשר להשתמש בכל דבר שמתאים לכוח שלכם. אפשר מרכך כביסה, אפשר ספרים, אפשר כיסא, אפשר באמת כל דבר, קופסאות שימורים, בקבוקי מים, מה שמתאים לכם, העיקר שתתאמנו, תהנו, ניפגש.